אז לפני כמה שבועות עשינו ממש פה סקירה על המוצרים של סינולוגי, ומאז אני משתמש יותר ויותר בתוכנות שלהם ובשאר הדברים שאפשר לעשות עם המערכות יחסום קבצים שלהם, אבל יש תוכנה אחת שלהם שכל הזמן גורמת לאנשים להגיד איך עשית את זה ברגע שאני משתמש בה. אז היום אנחנו נדבר על התוכנה הזאת היום, ובדיוק איך היא נותנת פייט אולי לענקית הטכנולוגיה הגדולה בעולם גוגל. בואו נתחיל. אז מה קורה חברים, אני צביקה, וברוכים הבאים לעוד סרטון פה בקופטר דיל. אני מסקר גאדג'טים ומספר לכם על טכנולוגיות ודברים שאני חושב שהם מעניינים. אם דברים כאלו מעניינים אתכם, אז זה הזמן שלכם ללחוץ על הכפתור האדום פה למטה, כדי שתוכלו לראות את שאר הסרטונים שלי, ותאמינו לי, יש לנו שבוע שלם מלא בסרטונים שבוע הבא, בסקירות שאתם לא רוצים לפספס כמה גאדג'טים בהחלט, שאפילו לי הצליחו לגרום לי להגיד וואו. היום אנחנו עם עוד סרטון שבו אנחנו נדבר על סינולוגי, וכמו שאתם יכולים לראות, יש לי את הקופסה שלי פה, אחת מכמה קופסאות האמת, כי אני די מתקדם בכל מה שקשור לאחסון קבצים ופעולות שאני עושה עם שרתים ודברים כאלו, אז אני גם החלטתי על הדרך שאני אספר לכם על השטויות שאני עושה, ומסתבר שאתם אוהבים את זה כי יש צפיות לסרטונים הקודמים. היום אנחנו נדבר על הסינולוגי דרייב. הסינולוגי דרייב זוהי למעשה תוכנה של סינולוגי בתוך מערכת ה-DSM, שזו מערכת ההפעלה של סינולוגי, והיא יודעת לעשות כמה דברים ממש מגניבים, כמו לדוגמה, לאפשר לכם לבטל לחלוטין את הצורך בגוגל דרייב וכל מיני פרויקטים כמו, תוכנות כמו דרופבוקס, או יותר נכון שירותים כמו דרופבוקס, או וואן דרייב של מייקרוסופט וכולי, ולהחליף אותה במערכת מקומית שאתם תנהלו על גבי הקופסה של סינולוגי. היא לא תעלה לכם כלום מלבד המחיר של הקופסה עצמה, ויש לה פיצ'רים פשוט מטורפים, אבל במקום לדבר עליהם, בואו נעבור למחשב ונסתכל עליהם ביחד. אז ברוכים הבאים שוב לצד השני של האולפן. אנחנו נמצאים בעמדת המחשב כדי שאני אוכל להראות לכם את הסינולוגי דרייב, ובשביל לעשות את זה אנחנו רגע נעבור למערכת ההפעלה שנקראת ה-DSM. ככה למעשה נראית ה-DSM. ה-DSM זו המערכת ההפעלה הייחודי שיש לנו על הקופסאות של סינולוגי, ויש להם הרבה אפליקציות שאפשר להתקין במערכת ההפעלה הזאת. אני עשיתי סרטון שלם על עולם המדיה וגם על איך מתקינים בכלל את המערכת ההפעלה הזאת. אתם יכולים להיכנס לכפתור ה-i כמובן כדי לראות קצת יותר כמו מבוא וכאלו על עולם ה-DSM. וזהו, בגדול. בואו נדבר רגע על הסינולוגי דרייב, זו האפליקציה שאתם יכולים לראות פה. אני כבר הפעלתי אותה האמת, הדרך הראשונה להיכנס אליה היא על ידי התחברות ל-DSM עצמו, ואז בעצם לראות את כל מערכת הקבצים שלכם. כמובן שאם גם מיפיתם את הכונן רשת, מה שבדרך כלל עושים עם מערכות כמו הסינולוגי, זה שפשוט מייצרים איזשהו עותק של הכונן רשת על גבי הווינדוס שלכם, ואז פשוט נכנסים אליו. אבל סינולוגי נותנים קצת יותר עם הדרייב. זוהי אפליקציה שעושה את מה שאנחנו יכולים לראות באפליקציית הדרייב של גוגל, או באפליקציית הדרופבוקס, או בשירותים של אחסון ענן נוספים שיש, רק שההבדל המרכזי הוא שאנחנו מקבלים את זה באמת לוקלית. זאת אומרת, יש לנו שליטה שלמה על מה שקורה עם השירות הזה, כי אנחנו מאחסנים פיזית את המוצר. אז כמו שאפשר לראות פה, ככה נראה כרגע הדרייב שלי, ויש הרבה דברים שאנחנו נסתכל עליהם, אבל בשורה התחתונה, זה הממשק דפדפן לאפליקציית הדרייב, או האחסון קבצים שלנו דרייב, סינולוגי דרייב. יש גם אפליקציה סלולרית לסיפור הזה. זאת אומרת, אם אתם מתקינים בטלפון הנייד שלכם, אתם פשוט מקלידים דרייב בחנות האפליקציה, לא משנה איזה אפל או אנדרואיד, אתם תוכלו להוריד גרסה לטלפון הנייד, שלמעשה יש לה את כל הפונקציונליות שאתם תראו פה היום. אז לי כבר בדרייב יש קבצים, כמו שאפשר לראות, חלק מהקבצים האלו שוקלים מעל ג'יגה אפילו, ומה שעשיתי לאחרונה זה שעשיתי כל מיני פרויקטים והקלטות וכאלו, ואנשים ביקשו ממני לינקים לקבצים. אז במקום לבזבז הרבה מאוד זמן בלהעלות הקבצים האלו, יכולתי פשוט לזרוק אותם, כמו שאתם יכולים לראות פה בתיקיית הרשת שלי, בדרייב, ואז לעשות את הדבר הבא, לחצן ימני, get link. עכשיו, אני יודע מה אתם חושבים לעצמכם, יש כבר את הדבר הזה בגוגל דרייב וכולי, אבל שמה אני לא יכול, אני צריך קודם להעלות את זה לענן של גוגל. פה הקובץ נמצא פיזית ממש על הכונן שלי, בגלל שאני משתמש בכונן רשת, לקח לי שתי שניות להעביר אליו, אז הרבה פעמים יוצא מצב שאני יכול לשלוח למישהו לינק, לדוגמה מהטלפון הנייד, תוך שנייה, כי אני פשוט מעלה את זה לדרייב שלי, ומשם שולח לו לינק, שזה מדהים. אני כמובן עושה את זה גם מבצעים מאוד מאוד גדולים, אני גם העברתי את הסרטוני טיק טוק שעכשיו התחלתי לעשות מהטלפון למעשה לדרייב, ואז אני מרכז את כולם פה, אבל בשורה התחתונה מדובר במערכת שלמה שיודעת גם להחזיק גרסאות קודמות של קבצים. את כל השיתופים שלכם אתם תוכלו כמובן לראות, אם זה ה-shared with me folder או ה-shared with others,
שפה אתם יכולים לראות שיש קבצים שאני כרגע משתף אותם באופן פעיל עם כל העולם ואחותו. אז אם למישהו יש את הלינק, הוא יכול פשוט להוריד את הקובץ הזה ולהשתמש במשאבי רשת שלי. אגב, שזה אחד החסרונות. בסופו של דבר, הדבר הזה מנצל את המשאבי רשת שלכם. הוא לא נמצא על ענן מרוחק, הוא נמצא על ענן מקומי. אפשר גם לראות את הקבצים האחרונים שעשינו בהם שימוש לאחרונה. וגם אם ניכנס לאחד הקבצים האלו, אתם ממש תוכלו לראות על גבי הדפדפן את הקובץ, אם זה קובץ וידאו לדוגמה, אז הוא פשוט יתנגן לכם בדפדפן, שזה משהו מדהים. אתם יכולים לעשות את זה כמובן גם מהטלפון הנייד, וזה בעצם אחד היתרונות של כל כלי אחסון ענן, לא משנה אם זה Synology Drive או כלי אחר. דברים מעניינים שאנחנו יכולים לעשות זה גם לסמן בכוכביות דברים, אבל אנחנו גם יכולים לתת לקבצים תוויות. עכשיו, זה משהו מאוד מאוד ייחודי ל-Synology Drive. זאת אומרת, אני יכול להגדיר שלדוגמה הקובץ הזה ספציפית, אני רוצה לשים לו איזושהי תווית חדשה, שאני אקרא לה סקירה. ומה שיקרה, זה שמחר בבוקר, אם אני ארצה לדוגמה לסנן במכה אחת את כל הקבצי סקירה שלי מהטלפון הנייד בשנייה, אני פשוט לוחץ על labels ובום, אני מגיע לקובץ הזה. גם במהלך הדרייב עצמו, אם אנחנו נסתובב, אנחנו נוכל לראות גם תמיכה בעברית כמובן, שיש לנו את התוויות לקובץ הזה. סתם מעניין אותי אם אני יכול להוסיף אפילו שתי תוויות, סקירה חדשה לדוגמה, וכן, יש לנו שתי תוויות, ושימו לב איזה יופי. אני יכול לעשות ככה תוויות בעצם על כל התוויות או תגיות, על כל הקבצים שלי, ואז ברגע הזה לסנן את הקבצים בקלות, בלי להשתמש לדוגמה בחיפוש או משהו כזה. זה תלוי בכם כמה אתם רוצים להיות מאורגנים עם הדבר הזה, אבל שימו לב באיזה קלות. אני יכול לעשות את זה, כמובן שעדיין אפשר לארגן את זה בתיקיות, את הקבצים שלנו, ואז להיכנס אליהם דרך התיקיות. עכשיו בואו רגע נעשה משהו יותר מעניין, וזה נעבור למערכת קבצים שלנו, זאת אומרת, למערכת תיקיות שלנו, לפייל אקספלורר של Windows, ופה אני התקנתי את הקליינט של Synology, אתם יכולים לראות פה Synology Drive, הוא יוצר לכם ממש תיקייה וירטואלית כזאת, אפשר לראות שאני גם התקנתי את OneDrive, Dropbox וכו', ואפילו יש לי את Creative Cloud, שזה אותו דבר רק של Adobe, וברגע שאני נכנס ל-Synology Drive, אחד הדברים שאני רואה זה את ה-My Drive פה, ושימו לב, אני רואה את אותם קבצים בדיוק כמו שראיתי אותם בממשק דפדפן, רק שיש פה משהו מעניין, יש פה את האייקון הזה של הסטטוס. האייקון הזה אומר שהקובץ הזה נמצא כרגע רק בענן שלי, או לצורך העניין בתיקיית הנס, באחסון החיצוני שלי, ולא במחשב, הוא לא תופס מקום במחשב. אם אני עושה לחצן ימני על קובץ פה, אני יכול כמובן לעשות פעולות, כמו לדוגמה לקבל את הלינק, שזה מה שראינו מקודם בממשק הדפדפן שלנו, ואני יכול גם לעשות pin local copy permanently, שמה שזה אומר זה עכשיו מוריד את הקובץ למחשב שלי. אתם יכולים לראות פה את הפס הזה, זה מבצע הורדה עכשיו של הקובץ הזה ששוקל ג'יגה למחשב שלי, ועכשיו הקובץ הזה יהיה נגיש לי גם אם אני לא יהיה מחובר לאינטרנט. זאת אומרת, בשנייה אחת הורדתי אותו מהאחסון ענן שלי פה בתיקייה המקומית. שימו לב כמה מהיר זה היה. להוריד ג'יגה עכשיו לצורך העניין מאחסון ענן חיצוני, היה לוקח לכם יותר זמן, אבל בגלל שפה זה קונן רשת, היה מאוד מהיר לעשות את הסיפור הזה. רק שימו לב שאם אתם הייתם מחוץ לרשת הביתית שלכם, זה היה לוקח יותר זמן, כי אתם בעצם מעבירים את זה על גבי האינטרנט. אבל בשורה התחתונה, הקובץ הזה עכשיו זמין לי לצפייה על גבי המחשב. וזה משהו אדיר, שאפשר עכשיו לקחת את המחשב לכל מקום, להתנתק מהאינטרנט, והקובץ הזה יהיה זמין, ממש כמו עם שירותי ענן אחרים, רק ששוב, פה אנחנו לא מוגבלים. עם אחסון Network Attached Storage, כמו של Synology, אנחנו יכולים, לדוגמה, לשים 30 טרה, 40 טרה של אחסון, זה דברים שעולים הרבה מאוד כסף באחסון ענן של גוגל או כל כלי אחר, אז פה אתם כמובן תחסכו את הסכומים האלו, רק כן תצטרכו לקנות את הקונן. אז מה הראיתי לכם? הראיתי לכם את המערכת אחסון ענן של Synology, במיוחד עולם הדרייב. אז זה ה-Synology Drive Client, וכמו שאפשר לראות, רק הוא הותקן ממש לאחרונה, אז הוא עדיין מראה לנו את כל המדריך פתיחה הראשונה. עכשיו, שני דברים שהוא יודע לעשות. קודם כל, הוא יודע להגדיר משימות של סנכון. זאת אומרת, אתם רוצים לסנכן עכשיו משהו ממערכת הקבצים במחשב שלכם, יכול להיות שזה את ה-My Documents לצורך העניין, מעולה, אתם עושים את זה פה ממש כמו שהייתם עושים עם Dropbox או אפליקציות אחרות. דבר נוסף שאתם יכולים לעשות פה זה איזושהי משימת גיבוי קבועה, זאת אומרת, אתם רוצים באופן קבוע לגבות קבצים מסוימים שחשובים לכם ל-Synology Drive שלכם, אתם תוכלו להגדיר את זה גם פה, תוכלו לראות גם לוגים של כל הפעילויות שנעשו עם ה-Synology Drive שלכם, התראות עם דברים מסוימים קרו מבחינת השרת, מעניין מה יש פה, אולי אנשים שביקשו ריקווסט לאקסס לקובץ, לא מכיר מישהו שעשה לי את זה, אז אני לא יכול להראות לכם. וכמובן את כל ההגדרות שלכם, אם זה עכשיו אנחנו מפעילים את ה-Synology Drive עם ההתחלה של המחשב, או אם אנחנו רוצים שהקבצים עצמם יהיו מאוחסנים אצלנו, או שיהיו מאוחסנים הכל על ה-Network Attached Storage.
אחד הדברים הנוספים שאפשר להגדיר, אגב, באופן כללי, שאתם מתעסקים עם הדרייב, זה כמה גרסאות אחורה היו לכם לקבצים שלכם, ואת זה אנחנו עושים עם ה-Synology Drive Admin Console. כי פה אתם פשוט מגדירים את כל מה שאפשר להגדיר לגבי התוכנה הזאת, ואפשר לראות פה שיש פה, בין אם זה הגדרות של סינכון, או כמה כרגע כל הדרייב שלנו שוקל, האם יש תיקיות שהן תיקיות שיתופיות, מה שנקרא Team Folder, תיקייה שבה כל העולם ואחותו יכול לזרוק לשם קבצים, וגם כמה גרסאות אחורה, כמו שאמרתי, אנחנו נשמור. במקרה הזה אפשר לראות שעד 32 גרסאות אחורה, לפחות בטים פולדר, יהיה לנו שמירה לאחור, שזה משהו די פסיכי, אם אתם שואלים אותי. וזהו נראה לי, זה כל מה שאפשר להגיד על הסינולוג'י דרייב להיום. אז אני מקווה שנהנתם רגע מהסרטון הקצת מיוחד הזה. אני מדי פעם אעשה את הסרטון הזה, כל עוד באמת הוא מעניין אתכם, ואני אדבר על כל מיני פיצ'רים שגיליתי בקופסה השחורה של סינולוג'י, לפחות ככה אני קורא לדבר הזה. אם אתם תרצו לראות עוד פרק בסדרת הסרטונים הזאת, תעדכנו אותי פה למטה בתגובות. בלי קשר, אני שם לכם גם קישור לפלייליסט, ויש פלייליסט עם כל מה שעשיתי עם הקופסה השחורה, כולל היצירה של שרת מולטימדיה, שמאפשר לי בעצם להזרים וידאוים לאן שאני רוצה, וככה אני בעצם מאחסן את הקבצים שלי. אז תקלו אז בכפתור עין, זה מעניין אתכם לדוגמה. וחוץ מזה, אנחנו גם בטיק טוק מהיום, אז יש לנו גם סקירות ב-15 שניות בטיק טוק, וזה פשוט מטורף. אל תפספסו את זה, יש קישור בתגובה הראשונה פה למטה ובתיאור של הסרטון. מצד ימין שאני אשם לכם שתי המלצות לסקירות שאני חושב שתאהבו, במיוחד אם אהבתם את הסקירה הזאת, על מוצרי סינולוג'י, ואת האפשרות לראות אותי מדבר באנגלית, עושה סקירה גם שם, ופה בקופטר דיל, תירשמו אליי כדי שאני אראה אתכם בסרטונים הבאים. אני הייתי צביקה, תודה רבה שצפיתם בסרטון הזה, יאללה ביי.